המקום ברוך הוא, ברוך הוא, ברוך שנתן תורה לעמו ישראל, ברוך הוא, ברוך הוא. כנגד ארבע בנים דיברה התורה, דיברה התורה, אחד חכם, אחד רשע, והתם, חכם, מה הוא אומר? מה העדות והחוקים והמשפטים אשר ציווה אדוני אלוהינו אתכם? ואף אתה אמור לו, כהלכות הפסע רשם. מה הוא אומר? מה העבודה הזאת לכם, לכם ולא לא, לכם ולא לא? ולפי שהוציא את עצמו מן הכלל, כפר בעיקר, כפר בעיקר. אדוני לי בצאתי ממצרים, לי ולא לא, לי ולא לא. אילו היה שם לא היה נגאל, לא היה שאינו יודע לשאול, את פתח לו, את פתח לו. שנאמר, והגדת לבנך ביום ההוא, ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה ממצרים, ממצרים.